ועכשיו מנהל המטה של רונן פלוט, נדב אברמוביץ', שלום לך. בוקר צהריים טובים, מנהל קמפיין הבחירות, לא מנהל המטה. מנהל קמפיין הבחירות. בוקר טוב חן, בוקר טוב לתושבי נצרת עילית. הספקת לישון קצת? כן, בטח, אנחנו כבר אחרי שינה, מתעוררים, מסתכלים קדימה. הייתם מאוד בטוחים בעצמכם אתמול, זה נכון להגיד את זה? היינו מאוד בטוחים ברונן פלוט, היינו מאוד בטוחים בניצחון של רונן פלוט, לא רק אתמול, לאורך כל הקמפיין, עבדנו בצורה מסודרת, עם המון סקרים, המון תשאולים של תושבים, המון קבוצות מיקוד, ידענו בדיוק מה התושבים רוצים, ופעלנו לפי תוכנית עבודה מאוד מאוד מסודרת, גם ברמה הפנימית פנימה, וגם בהצגת הקמפיין ותוכניות העבודה בשילוב של יועצים מקצועיים לתושבים, וזה הוכיח את עצמו. תשמע, בסופו של דבר, אבל אתה עובד כאן עם מועמד שכבר הפסיד פעמיים, שהיה חשש, או שבוא נגיד בעבר היה כלפיו אנטגוניזם מאוד גדול בעיר, והיה חשש שהדבר הזה נשמר, ואתה צריך לעבוד מול כל זה ולשנות לו את התדמית בעצם באיזשהו מקום. אני לא הייתי צריך לשנות את התדמית. הסיפור בכלל של כל הניסיון לייצר את העניין הזה שהוא הפסיד, וזה, אני מלווה במשך השנים המון אנשים. זה לא הסיפור של הקמפיין. זאת אומרת, אם אדם הפסיד בחירות, גם נתנאל שהפסיד, ואף אחד לא אומר עכשיו, אף אחד לא מדביק לו תדמית הלוזר, למרות שהוא הפסיד ב-30%. וצריך לומר, רונן פלוט התמודד מול אנשים ראויים במערכות הבחירות הקודמות, ואחר כך הוא המשיך את חייו. איפה שהוא פעל ואיפה שהוא עשה, הוא השאיר חותם, ועם הדבר הזה הגענו לקמפיין הבחירות. כמובן שבמסגרת התשאולים בדקתי, בררתי, גם ברמת הסקרים האמפיריים וגם ברמת הקבוצות מיקוד, גם את הסיפור הזה שהוא הגיע מהכנסת, גם את הסיפור הזה שהוא הגיע מנתניה, כל הדברים האלה ציינת, אנחנו בדקנו את זה, והתושבים זה לא עניין אותם. אחרי הקיפאון והסטיגנציה שהיה בעיר לאורך כל התקופה, הם רצו בולדוזר שיהפוך את העיר. וגם הצלחת להדביק... וזה היה שם הבחירות, שם התמקדנו. וגם הצלחתם להדביק לנתנאל טוויטו איזשהו תווית של ילד חסר ניסיון, לא בשל התפקיד. תראה, עוד פעם, אי אפשר להדביק תווית שהציבור לא יהיה משוכנע. זאת אומרת, אם מחר בבוקר, אם היינו אומרים איזשהו משהו שהוא לא מציאותי, אז זה לא היה נדבק. אבל נתנאל טוויטו נמצא 2.5 במועצת העיר, כסגן ראש עיר ולאחר מכן ראש העיר בפועל, ממונה על תיק החינוך. הייתי מצפה, אני כאיש קמפיין, שיום אחרי שמע הגונג של מערכת הבחירות, שהוא ישר יציב תוכנית מה הוא מתכוון לעשות, אחרי שהוא למד במשך 2.5. הוא לא עשה את זה, הם התעסקו רק בנגטיב, הם התעסקו רק בעניין של נתניה, בעניינים אחרים, הם לא נגעו בתושבים. הייתה קבוצה שליפתה אותו, זה בסדר, קבוצה צעירה, מדהימה, כולם ביחד. אני מדבר רק עניין הקמפיין, לא חלילה, אנחנו כבר יום אחרי, אבל האנשים רצו לשמוע מה אתה הולך לעשות, איך אתה הולך לעשות, ולהשתכנע בעניין הזה. אני יכול להגיד לך, אנחנו לדוגמה לא חשבנו בהתחלה לקיים חוגי בית ומפגשים בגלל קוצר הזמן, אבל מיד לאחר שהוצאנו את עיקרי התוכנית של רונן פלוט, קיבלנו עשרות טלפונים של אנשים שהם רוצים לשמוע אותו. פתאום גילית שבשבועיים האחרונים הוא צריך לקיים 3 חוגי בית בכל ערב ולהיפגש עם תושבים ולשמוע ובעיקר להשמיע. ואתה רואה את כל התושבים הנהדרים האלה ואת השינוי שהם רוצים, ואתה רואה את גלגלי השיניים מסתובבים כשאתה מדבר על כל התוכניות, והם מאמינים לך, הם רוצים להאמין, הם רוצים תקווה. ואני מאמין שרונן יכול לעשות את זה, הוא בסך הכל יש לו המון יכולות, וכמי שליווה אותו בזמן האחרון אני יכול להגיד לך שהוא איש מדהים וכיף מאוד לעבוד איתו, והוא מצפה מהסביבה שלו שיעבדו לפחות כמו שהוא עובד. זה מה שהוא אמר לי תמיד, מי שאיתי שיעבוד לפחות כמוני. אני קם בבוקר, אני רוצה להוביל, אני רוצה לשנות,
מי שלידי שיעשה את זה. ועם המון כיף, ועוד משהו, רק בקצרה כי זמננו אותם. לראש עיר, לפי דעתי, ומי שמלווה הרבה ראשי רשויות, הדבר הכי חשוב שיהיה לו זה חדוות יצירה. ולרונן פלוט יש חדוות יצירה. הוא נהנה ליצור, הוא נהנה לעשות, ואני חושב שנצרת עילית תהיה גאה בראש העיר שלה. נדב אברמוביץ', מנהל קמפיין הבחירות של רונן פלוט, תודה רבה. תודה רבה, להתראות.